מחפים אחד על השני. נשתדל. קדימה. בום, לא! קטח את הבוקר שלו. אוקיי, יאללה. קטחת עם רגנר? אנחנו חברים לפריזן. ירי. באת עם תיאר? מת. מת. מה, קרמל? יורים עליי. פאק, נפצעתי קצת. גם אני. יאללה, בואו. מה קרה פה? זה היה סקאב, עוד אחד. קבוצ'י. רגע, אני מרפא. אני מרפא. מרפא. אם עדיין פרד זה רק נרסים שלי. כמה נרסים יש לכם? נשאר לי עוד שתיים אחרי זה. יש פה ון, יש פה ון של NRS. שמישהו ירד, אני מחפה. אז אני אשמח לקחת NRS, יש לי אחד, אני רוצה עוד אחד. סבבה. בואו, זריז לפרפל. זהירות, יש פה איזה סקאב. למה עכשיו כל הסקאבות שלי? הנה, אני רואה אותו. אני בודק את הקאר בטרי שנייה. אני מחפה. אני בודק את ה... סבבה, אני הולך למסעית. שמישהו יוריד את ה-NRS המניה, את הסקאב. לא, אין קר בטרי. אני רואה אותך. יאללה. בואו. צריך להיכנס לפריזן. כן, אבל לאט לאט חכה, אנחנו לא נכנסים ישר, צריך לראות שאין אף אחד. נפל לך NRS? לא, לא, אני השתמשתי בו כי הסקאב זיין אותי ואני רוצה לבוא... מה זה מילות גנאי האלה? כן, אתה שוכח שיש פה ילד בן 15 קטן. 13. עניק. 13. עוד יותר קטן. ניץ'. זה לא משפר את העובדה. סקאב למעלה במגדל. פרוט. אני לא יורה עליו בכוונה, כל עוד הוא לא יורה עלינו, עדיף שישמור פה. אבל אם הוא מתחיל לראות עלינו, הוא מתחיל להוריד לנו. בואו מסביב נלך לגבעה שם. סבבה, הוא מתחיל לראות, אני רק מודיע. אין בעיה. אני רואה אותו רגע. ומה יש לה אם פורם טומטם שלי? מת. מת, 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 חדל, חדל. יאללה, בואו ניכנס. אבל ירי. רגע, אל תיכנס מפה, בואו נלך מהגבעה מסביב, נשקיף. סבבה. מסתיר לי. רגע, אני לא רואה כלום כרגע. וואלה, בתחילת וייפ, כאילו, מה זה בתחילת וייפ? כשנכנסתי לסבר כמה פרפלים עשיתי עם קלקזילה, ואנחנו עם שימון. כן? כן. מה, כל רייד נסענו פרפל. מה, איזה פסיכי. טוב, הקומות למעלה של המגדל נראות, של הפריזה נראות בסדר. לא, באנו מוקדם, באנו מוקדם. פתחנו וולט אחת. כן, אבל מה, תשגיע פה שלא באים עלינו מאחורה, שלא, אתה יודע. אני ושימון פתחנו וולט אחת, יצא לנו איזה שלושה פרפלים. כן, זה קורה. אמרתי לך, יצא לנו פעם אחת שתיים ואיבדנו את שתיים כמו מטומטמים. אני פה למעלה. כנל, אני גם בדיוק נגמר לי האנרגיה, אני מחפה פה. סקאב, סקאב, סקאב נורת'ווסט נכנס לקומת קרקע. סבבה. בין הסלים. לא, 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 אנשים עשו פה ספון, אני אגיד לך את האמת. יורים עליי? זה סקאב? מה זה? כן, סקאב, סקאב, אני אחסל אותו רק רגע. זה לא אחסל אותך רק. אני איתך איתן. דקה. וואלה, אנשים לא הזדמנו פה? ראיתי אותו. נו? אני מתחיל לרדת לפריזן, איתן. יאללה, כן, בואו ניכנס, בואו ניכנס. אני נכנס דרך הסלעים. רגע, רגע, אני רק רוצה לבדוק שאני מצלם. שכחתי לצלם נראה לי. לא, אני מצלם, סבבה. סבבה, אני מתחיל להיכנס גם לפריזן. אתה כזה זהו, אם לא התחלנו לצלם יאללה עושים מייקסוויל. לא, אבל לפחות את הכספת עצמה נצלם. רגע, לאט, לאט. אני פורץ כי אני ממפור בילד. בוא נעלה... אתה בילד איפן, נכון. אני מכין את הפרפל. חכה... אין אורנג', אין GPU. אין NRSים. יאללה, עזבו, יאללה. טוב, איתן, אני בא אליי. יש ירי, מוכנים? יאללה, אני שם את הפרפל. איפה ירי, איפה? משמאל, משמאל, רגע, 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 בואו לפה. זה בירה,
זה די רחוק. שתאבטחו פה את האזור. יאללה, מכניס שלוש. יאללה. יאללה, קרמל, בוא, חמן. יאללה. אני חמסקר, וואי, אין לי אנרגיה. איזה טוב. אורנג', פרפל, פרפל, עוד פרפל. נייס. אני זכר, נשמור שאתה רוצה למשמור. איתן, תן לאיתן, הוא הביא את הפרפל. תכניס לו לתיק שלא ייפול לנו על הרצפה פה איפשהו. רגע, איתן, איתן, תביא את התיק שלך. כן, כך, יש פה אורנג' גם. רגע. יש פה עוד אורנג'. אנחנו עושים יציאה עם האורנג', אה? איתן, איתן, יש פה עוד אורנג'. תביא, תשים. מקסימום אני מת, תקחו הכל. מישהו רוצה את הדרם הזה? וואז. טוב, לא משנה, אני אקח אותו. יש פה מלא... יש פה מלא פודים רמה 4. יאר, לא צריך. אתם רוצים לצאת מהאורנג' או לבורדר? אורנג'. כן, מסוכן קצת, אבל בסדר. יאללה, שכל אחד ייקח את פוד רמה 4 ביד. אני אשמח. רגע. הנה, יש פה עוד הרצפה. קח, איתן. יש לך פוד. לקחתי גם את פוד רמה 5, מישהו רוצה אותו? מה זה? לא משנה, כבר לקחתי פוד רמה 5 פה. טוב, יאללה, בוא. רגע, תשקיפו החוצה שאין אף אחד. אבל אפשר לעשות עוד פרפל. נכון, איתן הולך, לא משנה. נכון, כי... אני רוצה שאנחנו נאבטח את עצמנו עד ל... חייב לעוף מפה. וואלה, אבל... בכללי, אם לא יוצא פרפל זה לא היה פרופיט, אבל כאילו בגלל שיצאנו עם פרפל זה פרופיט. כן, לא, זה היה פרפל יחסית חלש, אבל יש לנו עוד אחד, זה טיל. כאילו... העוד פרפל עושה אותו שווה. כן, לא הפסדנו כלום. יש רעש מלמעלה, יש ירי. אני מעיף את האפוד הזה, אני לא מרגיש נוח לקחת אותו. אני גם, אני מרגיש כאילו שעומדים להרוג אותי. אני גם, אני לא אוהב את זה. אתה יכול לשים אותו ככה כמו עוד מגן. כן. לא, זה לא כזה עובד. לא, זה עובד. נותן לו סיכוי כפול לחסום לך כדורים. אוקיי. אני לא יודעת כמה זה עובד עם קסדות, אבל אני יודע שזה עובד עם ארמור. וואי, אין לי אנרגיה. כל שנייה הוא מתנשף. לא, אני רק לקחתי... מהוולט אני רק לקחתי את הברס ואת ה... את הברס אני חייב. לקחתי איזה דראם ואת הוואן שוטים, אבל תכלס... אפשר לאכול וואן שוטים אם אתם צריכים, בואו... לקחת את הדראם של ה-M1SS? לא יודע מה זה היה, ראיתי שם איזשהו דראם. תראה לי? רגע, בוא נעצור שנייה פה. מישהו לקח את הקוואץ, זה היה שם עוד קוואץ. לא, לקחתי N-Vision רגילים, Night Vision רגילים. קוואץ זה לא היה, אדוב. זה לא היה קוואץ, סליחה. נעלם, אני לא יודע איפה הוא, איפה הדראם ההוא. אם זה היה מקוטים. אם זה היה מקוצים האלה, זה כנראה היה M1 SAS. לא יודע, הוא נעלם גם ככה. טוב, מה שבאורנג' של איתן אם הוא רוצה את זה, כי הוא הביא את הפרפל. קיבלנו עוד אורנג'. אני אומר, בוא נעשה אורנג'. קיבלנו עוד אורנג'. אני אומר, מה שיהיה בתוך האורנג' שלך. נייס, תודה. אם יוצא אלפא, אני... רגע, אתם רוצים לרדת מהצד הזה של הבניין, או מהצד השני? רגע, איתן, יש לך איקי אלפא? לא. איתן, אתם רוצים לרדת מהצד הזה של הבניין או מסביב, מהגראז'? אפשר מסביב. גראז'. כי גם פה יש ירידה לגראז' במדרגות. אני רוצה את המדרגות, כן, לפה. רגע, רוצים לראות משהו? בואו תראו מה נעשה. נו. אוקיי, אנחנו באים לשם, זורקים... רגע, אנחנו באים לשם, זורקים את הארמור לשם, מטפסים פה על הסולם הזה וקופצים לשם. אוקיי. אתה לא הבנת כלום, נכון? הבנתי, בטח שהבנתי. מה, אני נראה לך מפגר? תקל מה אתה עושה? אתה בא לפה? כן, ברור, אנחנו... לא, אני מסביר לאיתן. זורק את זה לשם. ואז מסביב. לא זרק לי. לא נורא. ויתרת עליו? כן, אין לי כוח אליו. הנה. יאללה, בואו. רגע, נעשה פה שנייה צ'ק ל-GPU. ברור. לא, אין כלום. נאדה. רגע, תעצרו שנייה.
תעצרו, תעצרו, אני חושב ששמעתי משהו, תעצור רגע. לא משנה, סבבה. יאללה. יאללה, דופקים אורנג' ואולי נצחק איזה פלייר. הלוואי. וואלה, אם יוצא שני GPU? אם יוצא פה עוד פרפל. וואי, אם יוצא פה עוד פרפל, זה בכלל פרופיט. אוקיי, יש סקב למעלה שמפטרה לו. בוא'נה, לא מצאתי אפילו נשק אחד כן, לא יצא שם דברים... לא יצא שם דברים וואו, אבל כאילו... כן. רגע, תזרעו פה... זה פרופיט כי יצא לנו את הפרפל ואת האורנג'. כן. תחפו עליי. אין תלונות, אין תלונות. אם יצאת חי אחרי שנכנסת לכספת, אין תלונות. יאללה, תחפו, תחפו, תחפו. כל אחד פה עם שתי חודים, עם משקים. יש לי מזל, יש לי מזל, תן לי לפתוח. יאללה, סע. נייס. SKS. רגע. וואלה, זה טוב. SKS זה טוב. רגע, רגע. קח מה שאתה רוצה, איתן. כן, קח מה שאתה רוצה. וואו, דרם של SKS זה חזק. אני אקח את הדרם של SKS ותיקחו את כל השאר. אוקיי. רגע. יאללה. לקחתי את הסופרסור של ה-LMG. אה, קחת SSD, זה כסף. SSD לקחת אני... יאללה, תיקחו. ביי ביי. יאללה, אפוד? יש לי מישהו אפוד? יאללה. היי, אחלה, נייס. בוא נחזרנו עם פאקינג פרפל, הופ, הופ. כן. ועוד אורנג'. וואו.